לאחר שהמלך התאכזב או לא מצא את התשובה שלו במרחב הפילוסופי, הוא פונה לדתות, כי הדתות לכאורה מאשרות משהו, מהדהדות משהו, את הניסיון הוודאי, שנראה בעיניו ודאי, את הפנייה של האל אליו, עם דתות התגלות, ואת העובדה שיש דרך מסוימת נכונה. והוא פונה אל הנוצרי, אל החכם הנוצרי מיד, הראשון, אין פלא, זאת הדת הדומיננטית, החשובה. והחכם הנוצרי מתחיל לתאר את תמונת עולמו. הוא אומר, אנחנו מאמינים באל שברא את העולם ואת האדם, ושהוא משגיח על כולם, ושהוא בחר באברהם ונתן לזרעו את התורה, ואחר כך הוא הביא את המשיח, הוא נכנס לרחמה של בתולה שהתעברה וילדם את בנו, המשיח, והוא מתגשם בבשר של המשיח. המשיח הזה נצלב וקם לתחייה, ואלה שמאמינים במשיח נמחלים ונגאלים באקט המוות והתחייה של המשיח. ולאחר שבני ישראל דחו את בשורת המשיח, הכנסייה שקיבלה את בנו של האל ואת קורבנו של בנו של האל, הפכה לישראל האמיתית, והוא מתאר לו את תמונת העולם הנוצרית. אגב, תמיד, זה מאוד מעניין, תמיד כשמישהו מתאר לך את תמונת העולם הדתית במונחים שהם מנותקים מהפרקטיקות הדתיות, הסיפור נשמע פנטסטי. ובאמת הוא נשמע גם פנטסטי למלך הכוזרי. המלך אומר, יש משהו, וכך הוא מגיב לסיפור שלך, יש משהו שהשכל לא מוכן לקבל אותו. הרעיון הזה שהאל יתגשם בבשר, שהוא יתבר, שהוא עיבר את אמו של המשיח, שהוא בן האלוהים, התפיסות שבאות אחרי זה של השילוש, של האב ורוח הקודש, והאם, הדברים האלה נראים זרים לשכל. כך הוא אומר לנוצרי, וזה דבר מאוד מעניין. מה פירוש זרים לשכל? הרי נקודת המוצא של המלך הזה, זה שהשכל לא מכיל את הכל. הרי ככה הוא הרי אמר לפילוסוף. איזה מין, שוב אתה תוהה, מה הטכניקות הפולמוסיות של יהודה הלוי בסיפור הזה, אבל יש פה נקודה מאוד מעניינת. שני דברים. דבר אחד זה שיהודה הלוי, וזה יהיה נכון לאורך כל הדרך, יהיה מוכן לקבל את הניסיון הדתי כשהוא לא סותר את התפיסות המדעיות, אבל שהוא מאשר עובדות שהן מעבר למדע, לא נגד המדע. והנצרות כתמונת עולם מטאפיזית נראית לו תמונת עולם פרדוקסלית. למשל, השילוש או ההתגשמות שלהם בבשר. אבל דבר עוד יותר חשוב, זה שתכנים מהסוג הזה, תכנים א-רציונליים, אי-רציונליים, כמו שהנצרות מציגה, אדם יכול לקבל על בסיס העובדה שזאת ההתנסות האישית שלו. פה עברנו לבעיה של הדת הממוסדת. הרי אם אדם נוכח או חווה את התגשמות האל בבשרו שלו כחוויה אישית שאינה ניתנת לערעור מנקודת מבטו, הוא יכול להאמין במרכיב הא-רציונלי. אבל מה שהנצרות דורשת, במובן הזה ממאמיניה, זה לקבל על עצמה דוגמה, ככה נוצרי מתחיל את הסיפור שלו עם הדוגמטיקה הנוצרית, דוגמה שהיא בבסיסה א-רציונלית במקרה הטוב, או אי-רציונלית במקרה הרע, בבסיסה היא כזאת, בלי שהוא התנסה בה באופן ישיר. ומיד המלך מבטל את האופציה הנוצרית. במובן מסוים צריך לזכור, המלך בהקשרים האלה הוא קולו של היהודי שעומד מול הנצרות, ואומר,
למרות שהדת הזאת היא דת מנצחת, למרות שהיא הדת שלכאורה טוענת שהיא ישראל האמיתית, הישראל שברוח. כשאני מסתכל עליה באמצעות עיניו של הגורם השלישי הזה, של שופט הקו הזה שנקרא המלך, אני יכול לדחות אותה מהטעמים שהיא דת לא רציונלית, שמבקשת ממני לקבל על עצמי דוגמות שהן דוגמות בסיסיות לדת הזאת, שבלעדיה אני לא אוכל להשתייך לדת הזאת, בלא שאני התנסיתי בדוגמות האלה באופן ישיר. ובמובן מסוים, הטענות האלה מול הנצרות הן טענות קלאסיות של העולם היהודי במאבק העיקש שלו עם הדומיננטיות הנוצרית שבקרבה ובצילה הוא חי. וכך המלך נפטר, או בוא נגיד ככה, מתאכזב מהנוצרי, והוא פונה בתור אופציה הבאה, באופן טבעי, לאסלאם. ואגב, הפנייה הזאת לאסלאם אחרי הנצרות, יש בה מרכיב חשוב, והוא שלכאורה האסלאם אין בו את היסודות האלה של השילוש וההתגשמות בבשר, היסודות האי-רציונליים שיש בנצרות, והיא בעצם אמורה להיות התשובה לבעיות שהנצרות הציבה. באמת מגיע המלך אל החכם הנוצרי, אל החכם האסלאמי, המוסלמי אחרי הנוצרי, והחכם המוסלמי מתחיל לתאר את הדת שלו. והוא חוזר על אמונות היסוד, אנחנו מאמינים באל בורא, באל משגיח, ואל שהיחס שלנו אל התנ"ך היהודי הוא אחר מהיחס הנוצרי, היו לו עוד נביאים, למרות שהתנ"ך ככתבי קודש הוא טקסט מזויף, אבל משה היה גם מנביאיו, גם ישו. ואז הגיעה הנבואה השלמה והמושלמת, מוחמד, שקיבל את הקוראן, קיבל ספר, והספר הזה הוא ספר מושלם בלשונו, בשפתו, ואנחנו צועדים בעקבותיו. מתארת תמונת העולם האסלאמית, אגב, במובן הזה נקייה מהמטלות האי-רציונליות המטאפיזיות של הנצרות, המלך פונה ושומע את זה, הוא אומר, בעצם מה שקורה זה העובדה הבאה. אתם מבססים את הדת שלכם על התגלות, אבל ההתגלות הזאת הראה לאדם אחד, למוחמד. בעצם יש לנו התגלות פרטית לאדם מסוים, שעל בסיסה צריך לארגן דת, אגב, לא דת מקומית, ממוסד מקומית, דת כובשת, אוניברסלית, עם טענות לכל העולם כולו, ויש פה תשתית רעועה. דהיינו, הרגע המכונן של הדת, ופה אנחנו חוזרים לפרובלמטיקה שהלוי יצטרך להתמודד איתה, הרגע המכונן של הדת בנוי על התגלות לאדם אחד, כשהיא פונה לכל העולם כולו. והמעבר הזה מההתגלות לאדם אחד, שאף אחד לא יכול לאשר אותה באופן ישיר, תביעה כובשת, אלימה במקרה הזה גם, לכל העולם, נראית קפיצת מדרגה שצופה מהצד כמו המלך לא יוכל לקבל לעולם. אגב, אחת השאלות שכל קורא שקורא את הטקסט הזה, ושהוא טקסט מאוד מעניין באמת כטקסט פולמוסי, שואל את עצמו האם הלוי בעצם לא מכניס, הייתי אומר, לא מכשיל את היהדות בטענות האלה. הרי היהדות עצמה, יש בה יסוד התגלותי, במובן מסוים, לא רציונלי או א-רציונלי. מה בדיוק ההבדל בין אלוהים שנכנס לרחם של בתולה לבין אלוהים שירד על הר? אוקיי, יש קצת הבדלים, אבל עדיין מבחינה מטאפיזית זה אותו סקנדל. ודבר שני, רגע, אתם גם בנויים על התגלות, איך הופכים לדת ממוסדת. השאלות שהקורא, שיודע שאנחנו הולכים פה לקראת השיחה עם היהודי, שואל, האם בעצם באופן שבו הוא דוחה את הנצרות והאסלאם, כבר לא מכין את תחיית היהדות. נוצר פה איזה מתח דיאלוגי
מובנה לתוך השיחה, אבל הוא גם מכין באופן עמוק את הפרובלמטיקה שהיהודי יצטרך להתגבר עליה. דהיינו, מצד אחד הוא יצטרך לאשר את הניסיון הדתי באשר הוא, ומצד שני הוא יצטרך לעבור מהניסיון הדתי אל הדת הממוסדת. ואז מגיע רגע מאוד דרמטי בדיאלוג הזה, והמלך פונה אל החבר, החכם היהודי, והחבר הזה מתחיל לתאר את היהדות. וזה מאוד מעניין, אני אקרא את ההתחלה של תיאור היהדות של החבר, באחד מרגעי השיא של הספר הזה. והוא אומר, הכוזרי אומר, רואה אני כי אכן אין לי לשאול כי אם את היהודים, שהם שארית בני ישראל. אגב, זה דבר נורא מעניין. הוא מגיע אל היהדות בתור האופציה הרביעית, אופציה האחרונה, בין היתר באופן עקיף, כי הנצרות מבוססת על היהדות, על ההתגלות, על התנ"ך היהודי, וגם האסלאם מכיר בנבואת משה, בנבואות קודמות, שהוא במובן מסוים המשך שלהם. דהיינו, הדתות הגדולות והמנצחות בנויות על הדת המושפלת והמובסת, והן מוליכות את המתבונן, את החוקר, אל המקור הראשיתי שלהם, והיא היהדות. אגב, יש לנו מקרים, באמת גם מקרים היסטוריים, של פגנים או פגנים בני דתות אחרות, שעוברים אל הנצרות, ודרך הנצרות מגיעים אל היהדות, בגלל שהנצרות באיזשהו מובן נשענת ודוחה את היהדות. ואז אומר הכוזרי, המלך אומר, רואה אני כי אכן אין לי לשאול כי אם את היהודים, שהם שארית בני ישראל. רואה אני כי הם ההוכחה לדבר, כי אכן יש לה אלוה התורה בארץ. כן? כל הדתות הקודמות אמרו, אנחנו מתחילים מדת ההתגלות היהודית, אז שלח לקרוא לאחד החכמים היהודיים וישאלהו לאמונתו. ואז החכם היהודי, שמכונה פה החבר, אומר לו את הדבר הבא. אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אשר הוציא את בני ישראל באותות ובמופתים ממצרים, וכלכלם במדבר והנחילם את ארץ כנען, אחרי אשר העבירם את הים ואת הירדן במופתים רבים, ואשר שלח אליהם את משה בתורתו, ואחריו אלפי נביאים, שכולם קראו אל תורתו ביעדם שכר טוב לכל שומרה ועונש לכל עובר עליה. אנחנו מאמינים בכל הכתוב בתורה הזאת ובדברים ארוכים. פתיחה אגב שהיא מאוד מאוד שונה מכל מה שקראנו קודם אצל החכם הנוצרי והחכם המוסלמי, כי החבר הזה, החכם היהודי, לא פותח בדוגמות. הוא אגב אפילו לא אומר שהוא מאמין שיש אלוהים, ומהם התכונות שלו, והאלוהים הוא אחד, והוא בורא, והוא משגיח, והוא כל יכול. לא, הוא מתחיל בסיפור, סיפור. הוא מתחיל בסיפור היהודי. הוא אומר, אני מאמין במי זה האלוהים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. מה הוא עשה? הוא הוציא את בני ישראל באותות ובמופתים ממצרים, ועשה להם כל המופתים האלה במדבר. איזה מין התחלה, בא אדם לפגוש את הדת שלך, במקום להגיד לאיש הזה את עיקריה, את אמונת היסוד שלו, אתה מתחיל לספר לו סיפורים. והכוזרי מגיב בהתאם, מאוד מתאכזב, אמר, לא לחינם, כך הוא אומר, החלטתי בראשונה לא לשאול את היהודים מדעתי, כי שלשלת הקבלה אצלם נתלה כבר מכבר, ודעתם נתמעטה, כי דלותם לא הניחה להם מידה טובה, כן? המצב הגלותי שלהם גם ערער את התרבות שלהם. וכי לא היה לך לומר אתה היהודי, כי מאמין אתה בבורא העולם ומסדרו ומנהיגו, הוא אשר בראך וכו' וכדומה, בהם יאמין כל בעל דעת בגללם שואפו אל האמת ואל הצדק ברצונו להידמות לבורא בחוכמתו ובצדקו. ולכאורה בטענה הפרדוקסלית הזאת של להתחיל בסיפור, מצויה חולשה אדירה, חולשה פילוסופית, חולשה מחשבתית. והחבר עונה לו תשובה מאוד מעניינת.
הוא אומר, מה שאתה אומר נכון הוא בנוגע לדת המיוסדת על ההיגיון ומכוונת להנהגת מדינה. דת הנובעת אומנם מן העיון, אך נופלות בה ספקות רבים, ואם עליה תשאל את הפילוסופים, לא תמצאם מסכימים על מעשה אחד ולא לדעה אחת. כי דת כזאת בנויה על טענות אשר רק חלק מהן יכולים הפילוסופים להוכיח במופת. הוא אומר לו את הדבר הבא. הדתות, אני מתחיל בסיפור בגלל שהדתיות שלי אינה דתיות פילוסופית. היא לא בנויה על העיון. וזה מאוד מעניין. במובן הזה, החבר קולע לנקודת המוצא של המלך. הוא אומר לו, אתה יודע מה בנוית הדת שלנו? על הניסיון, על ההתנסות ההיסטורית המיידית שלנו. לא על שום דבר אחר. זה בסיסה של היהדות. לא על עקרונות דוגמטיים שאפשר להוכיח אותם באמצעות תבונה, אלא הניסיון של אומה בחייה שפוגשת את אלוהיה בהיסטוריה. ובמובן הזה הוא קולע לחיפוש של הכוזרי. הנה דת שכמו שהחיפוש שלו לא מתיימרת לבנות את עצמה על טענות רציונליות, פילוסופיות, סוידו-פילוסופיות, כאילו פילוסופיות של עקרונות האמונה. לא, אין לה הוכחות לקיום האל, יש לה התנסות היסטורית ממשית שהיא הבסיס להכרה הדתית שלה. וכאן במובן מסוים החבר מעמיד את תמונת היהדות שלו באותם מונחים של נקודת המוצא של המלך, דהיינו הניסיון הממשי ההיסטורי. שכמובן השאלה הגדולה תהיה, האם אפשר את הניסיון הזה וממנו להכליל ולייסד דת ממוסדת. וכאן בא המהלך השני החשוב מבחינה תיאולוגית מחשבתית של הספר הזה. הוא אומר את הדבר הבא. ההתגלות, האירוע המכונן של היהדות, האירוע הייסוד, הכינון של הדת הזה, הוא בעצם התגלות קולקטיבית לעם שלם, מתן תורה, מעמד הר סיני. להבדיל, וזה דבר מאוד מעניין, להבדיל מאירועי היסוד המכוננים של דתות ההתגלות האחרות, הנצרות והאסלאם, שהם בעצם אירועים פרטיים שניתנו לאדם אחד בנוכחות כמה עדים. כן? ישו הלך על המים בפני 10 עדים. הים, ים סוף, נקרא לעם שלם. מוחמד קיבל את הקוראן בתור ספר בינו לבין האל. כל ישראל נכח בהתגלות בהר סיני. דהיינו, יש להתנסות הפרטית הזאת אפשרות לעבור לדת ממוסדת. מדוע? כי בעצם היא עצמה התנסות קולקטיבית. הרגע המכונן של היהדות כרגע היסטורי הוא התנסות קולקטיבית. זה נותן לה מעמד מועדף על דתות ההתגלות האחרות, שתלויות בעדות של אדם אחד. כמובן, ישאל השואל, רגע, העובדה שבהר סיני היו כל עם ישראל, יכול להיות שזה סיפור של אדם אחד שסיפר שבהר סיני היו כל עם ישראל. לא כל עם ישראל סיפר שכל עם ישראל היה בהר סיני. טוב, זאת כבר טענה יפה ומוצלחת נגד סוג הטיעון הזה. אבל עדיין יש פה תודעה מסוג אחר. הנה יש פה דת היסטורית, שהיא בנויה על רגע כינון קולקטיבי, שבמובן הזה שונה מרגעי הכינון של דתות ההתגלות האחרות, שמצד אחד, ופה המלך הזה כבר מוכן לקבל או להתחיל להקשיב לדת השפלה הזאת, הבזויה הזאת, שהוא מצד אחד מכונן לא על ידי טענות ולא על ידי דוגמות, אלא על ידי ניסיון דתי ישיר, שאפשר להפוך אותו לדת מוסדית כי הוא היה ניסיון קולקטיבי. אני רוצה להעיר פה דבר שהוא נראה בעיניי מאוד מרכזי ומעניין.
זה לא מקרה שדתות ההתגלות האחרות, גם הנצרות וגם האסלאם, רגע הכינון שלהם הוא לא אקט קולקטיבי, כי הם דתות אוניברסליות. ופה הלוי באופן מאוד מתוחכם, כהוגה דעות פולמוסי שנון, מנצל חולשה של היהדות. הרי אחת החולשות הגדולות של היהדות בכל הסיפור הזה, זה שזו דת פרטיקולרית, היא פונה לאיזו קבוצה קטנה, מבדילה אותה ממכלול האנושות ומוסרת למסר. והרגעים האלה, כרגעים פרטיקולריים בעייתיים, הופכים בספר הזה ליתרון. מדוע? כי דת אוניברסלית לא יכולה להינתן לקהילה. היא חייבת להינתן לאדם אחד שייצג את כל העולם כולו. דתות פרטיקולריות כמו הדת היהודית יכולות להינתן לקולקטיב קהילתי, כי התשתית שלהם היא עם, היא לא העולם כולו. דהיינו, החיסרון של היהדות הופך ליתרון ברגע הכינון שלה באקט הקולקטיבי של מתן תורה. יש לנו בעצם עכשיו תודעה דתית מאוד מעניינת שהלוי מפתח, שיש לה צלילים ומצלולים עמוקים מאוד בתוך המחשבה היהודית לדורותיה, שהנושא העמוק ביותר של נוכחות האל בעולם ושל הוודאות הדתית היהודית, זו ההיסטוריה היהודית. כן? סיפור קורותיו של עם ויחסו אל האל, אל אלוהיו. זה הבסיס של היהדות כדת, בעומדה מול כל האתגרים הפילוסופיים, ופה זה מאוד מעניין, מול הפילוסופיה היא מעמידה את ההתנסות, ההתנסות הישירה בדבר האל, מול דתות ההתגלות הגדולות, היא מעמידה את האופי הקולקטיבי, ההיסטורי של ההתנסות הזאת, שמאפשר לה לטעון לאקט מכונן הרבה יותר יציב, ומעכשיו והלאה בעצם, כשמחפשים את אלוהים, מוצאים אותו בהיסטוריה, ביכולת, אחרי זה יהיו הריהלים ותלמידי ריהלים לדורותיהם שיגידו, כן, כן, השרידות, ההישרדות של העם הזה בין העמים, העובדה שכל העמים האחרים נטמעו, התבוללו, והנה העם הזה שורד. ההיסטוריה שלו היא היסטוריה קדושה, היא היסטוריה שהיא בעצם במובן מסוים התגשמותו של האל בעולם. כך שהלוי פה פתח מהלך שיהיה לו הדהוד ברגישות הדתית של הפרטיקולריזם היהודי לדורותיו. אני רוצה להעיר משהו שקשור וחשוב מאוד להבנת מושג ההתנסות הדתית אצל ריאל, והוא קשור בשאלה שכבר העלינו כשעסקנו במחשבת חז"ל, בשמות האל. המושג של שמות האל, זה הערה שריאל עוסק בה בשלבים יותר מאוחרים של הספר. לאל, כמו שאמרנו, יש כל מיני שמות. יש לו את השם המפורש שלו, י' ה' ו' ה'. השם המפורש. יש לו אלוהים, אדוני, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, רחמן, השכינה, המקום, הגבורה. יש לו הרבה שמות יש להם. אומר הלוי את הדבר הבא. כל שמות האל חוץ משם המפורש הם תארים. הם תארים. הם מתפקדים כמו תארים. רחמנה זה מרחם. ריבונו של עולם זה תואר, הריבון. הקדוש ברוך הוא זה תואר, הקדוש. יש לו רק שם פרטי אחד, וזה המיוחד בי' ה' ו' ה'. י' ה' ו' ה' הוא שם פרטי. אגב, איך אנחנו יודעים מבחינה סמנטית פילוסופית להבחין בין תואר לשם פרטי? כי תואר אפשר לידע, אפשר להוסיף לו הידיעה, אפשר להגיד הטוב, הרחום, החנון, הקדוש ברוך הוא. אבל שם לא מיידים, לא אומרים המשה, היאיר, העקיבא, כן? שמות תואר מיידעים. ובתולדות ההגות היהודית, כן? בתולדות המחשבה הדתית, אגב, שמות האל, נושא מאוד מרכזי בכל מחשבה דתית. מקומו הייחודי לפי ריאל של שם י' ה' ו' ה' זה שהוא שמו הפרטי של האל. שלא מיידעים אותו, שלא מוסיפים לו הידיעה.
אגב, יש שמות, אני רק רוצה שנבין את זה יותר טוב. יש אגב שמות בעברית שהם גם שמות תואר וגם שמות פרטיים. ניקח דוגמה באמת שהיא קשורה לסלנג העברי. יורם. יורם זה גם שם פרטי וגם תואר בעברית. תואר לא כך מוצלח, אבל תואר. וכשאתה אומר, היורם נכנס, אז אתה לא אמרת, שמו של האדם הזה זה יורם. כשאמרת, יורם נכנס, דיברת על שמו הפרטי. לכן אומר לנו הלוי את הדבר הבא. י' ו' השם המפורש, הוא שמו הפרטי של האל, שלכן לא מיידים אותו, והוא לא תואר שמתאר את האל כמו שמתארים דברים אחרים. אגב, להבחנה הזאת תהיה חשיבות מאוד גדולה, גם אחר כך במורה הנבוכים של הרמב"ם. ובכלל, בכל תפיסת שמות האל של הרמב"ם. י' ה' ו' ה' מתנסים בו באופן ישיר כמו שמתנסים באדם ובשמו הפרטי של אדם. יש אנשים שאנחנו יודעים אותם, מכירים אותם דרך תיאורים שקיבלנו עליהם. אנחנו שואלים מי זה האיש הזה, אומרים לנו האיש הזה, הוא שר החוץ, הוא עשה כך, הוא עשה כך, הוא עשה, יש לו כל מיני פעילויות, כל מיני היסטוריות, כל מיני תארים. ויש אנשים שאנחנו יודעים באופן ישיר בשמם. י' ה' ו' ה' מציין במרחב היהודי, ברגישויות הדתיות היהודיות, את הזיקה הישירה אל האל בשמו הפרטי, המיידי והישיר, שאינה מתווכת דרך תיאור, דרך תיאורים ודרך הוכחות. וזה התשתית של היחס הדתי, שמו של האל כשמו הפרטי. אז הגענו לשלב שבו הלוי מכונן את הדת היהודית אל מול הפילוסופיה ואל מול הנצרות והאסלאם, והוא מטפל באתגרים האלה בצורה מרתקת ומעניינת, ומה שישאר לו לעשות עבודה שנדבר עליה בהמשך, זו העובדה שעדיין צריך לבסס את היהדות כדת קולקטיבית ממוסדת של מצוות, של הלכה, של מוסדות, שהיא קשורה לאיזושהי התנסות מיידית בדבר האל ובשמו הפרטי.